אחים יקרים ואהובים, מי שחושב שיש לו שכל להרוויח כסף, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אני עוזב אותך, תסתדר לבד. מי שחושב שיכול להתגבר על הקורונה לבד, אומר לך הקדוש ברוך הוא, אני עוזב אותך, תסתדר לבד. מי שחושב שהוא יכול להסתדר בזוגיות עם אשתו, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אני עוזב אותך, תסתדר לבד. מי שחושב שהוא יכול להביא ילדים לעולם, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אני עוזב אותך, תסתדר לבד. מי שחושב שהקדוש ברוך הוא יכול, שהוא יכול להסתדר בבריאות שלו, בפרנסה שלו, במשפחה שלו, בילדים שלו, בהצלחה בחברה, לבד, והוא סומך על עצמו, שתיים רעות עשה עמי. אותי עזבו מקור מים חיים, לחצוב להם בורות בורות נשברים אשר לא יאכלו המים. עזבת את, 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 את המקור מים חיים, והלכת לבורות נשברים. הרי אתה סך הכל בן אדם, בן אחי, אתה סך הכל בן אדם. בן אדם זה כלום, להבל דמה, ימיו כצל עובר. אין לו יכולת באמת לפתור את הבעיות. סך הכל בן אדם. הפתרון האמיתי שבן אדם צריך לקבל בעולם, היכולת, הדבר היחיד שיכול לעזור זה רק בורא עולם. ונאמר, וימירו את כבודם בתבנית שור אוכל עשב. וימירו את כבודם בתבנית שור אוכל עשב. עזבו את בורא עולם והלכו, מה לעשות? הלכו חס ושלום לעבוד את העגל. לעבוד את העגל, אחים יקרים. וזה דבר שלא יעשה. וזה דבר שאדם צריך לעשות חשבון עם עצמו. האם אני בוטח על הקדוש ברוך הוא, בוטח על עצמי. כי אם אני בוטח על עצמי, הסיכוי שלי הוא קטן מאוד. ארור הגבר אשר יבטח באדם ושם בשר זרועו, ומן השם יסור ליבו. ארור. אין לו שום דבר בחיים. גבר אשר יבטח באדם, ארור הגבר אשר יבטח באדם ושם בשר זרועו, ומן השם יסור ליבו. השם ירחם ויציל. תראו איזה כללה נאמרה על כזה בן אדם. למה? כי הוא מסכן. הוא תלוי בחסדיו של עצמו. ואתה לעצמך אתה לא יכול לעשות כלום. אבל מה נאמר על הבוטח בהשם? ועל מי שבוטח בהשם, אמר הכתוב, ברוך הגבר אשר יבטח באדוני והיה אדוני מבטחו. ונאמר, אשר, אשרי הגבר אשר שם השם מבטחו ולא פנה אל רעבים וסתי חזב. אשרי הגבר אשר שם השם מבטחו ולא פנה אל רעבים וסתי חזב. אשרה ואשרי חלקו של אותו הגבר שבטח בהשם. למה? מה זה לפתוח בהשם? פרנסה בורא עולם ייתן לי. בריאות בורא עולם ייתן לי. זוגיות טובה בורא עולם ייתן לי. ילדים טובים בורא עולם ייתן לי. אריכות ימים בורא עולם ייתן לי. אני סומך על הקדוש ברוך הוא. הוא מקור הברכה. כשאתה סומך על הקדוש ברוך הוא, אתה השתבח שמו לעד, אתה מגיע להכל. אתה סומך על המקור העליון. אשרי הגבר אשר שם השם מבטחו ולא פנה אל רעבים וסתי כזב. כל מה שהוא יעשה, הוא יצליח. למה? כי הוא פנה למקור העליון, לשורש של הטוב בעולם, שזה בורא עולם משתבח שמו לעד. כשאדם פונה לבורא עולם, לשורש של כל הטוב בעולם, הקדוש ברוך הוא לא יעזוב אותו לעולם.